טוב. ככה יוצרים קרטון, שבצורה עושים עם הצד הזה, ואז יכולים להפוך ככה. אתם יודעים? ואם זה, אז זה עושה כזה דבר, תראו? זה מתכמת כזה, הבנתם? אז לכן עושים עם הצד הזה. אז אנחנו, הסרטון היום זה קיפול בגדים, ששמים את זה ככה, ואז רואים לזה את הפרצוף, שככה חייבים. ולא רוצים שזה יתקפל ככה, ואז לא ידעו איזה חולצה הזאת, נכון? אז בשביל זה אנחנו שמים ככה. והופה, ואז לוקחים, לא עושים ככה וככה, ממש לא. לוקחים את הקרטון מלמטה, וופ, במושלם, ואז עושים עוד בגד של קיטי, מי שאוהב, הבת שלי מאוד אוהבת. וופא, עושים ככה, רואים שזה כל השטוח, אז עושים עוד פעם, זה שטוח, נכון? ואז רואים זה שטוח ומושלם.